שיר לזכרנו, גם הבן וגם הבת, ברגל ימין, פנים למרכז, ימין 2-3, שמאל 2-3, סיבוב של הבת, ועכשיו הבת למרכז, הבן החוצה, כל אחד בימין, ואחת ושתיים, עכשיו חזרה בשמאל, אנחנו מחליפים ידיים גם, אחת ושתיים, אחורה שתיים, מחזירים את הבת, אחורה ולסגור, שוב פנים למרכז, ואחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה, בת למרכז, החלפת ידיים, אחת ושתיים, אותו הדבר. עכשיו החלק הבא, מסובבים את הבת עדיין על קו המעגל, אחת ושתיים לאחור שתיים שלוש. הבן עובר מתחת לידיים והבת מסובבת אותו. אחת ושתיים, שלוש, ארבע. שנינו נכנסים למרכז בימין. ימין שתיים שלוש, שמאל שתיים שלוש. אותו דבר, שוב חוזר. אחת ושתיים ולאחור ארבע. בת מסובבת לבן. פנימה שתיים שלוש, אחת שתיים שלוש. ועכשיו יש לנו ממש מצב שאנחנו עומדים, שנינו על קו המעגל, הבן מאחוריה, ויש מעבר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ועכשיו החלק הבא שיחזור פעמיים. וימין, עם הבתים, שמאל, סיבוב של הבת, ושוב חוזר. ימין, שמאל, סיבוב של הבת, ומהתחלה, ים פם פם, טיטטם, וכן הלאה. עכשיו, בסוף אנחנו עושים ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, עצירה. שיח אברנים ראיתי את שפתיים תותי שדה צבעו חיוך מוכר רציתי ללטף את לחייך פתאום הבנתי שנשקתי כך בשביל החלומות שמעתי צעדייך עלי הסקב נושרים שמלתך ארוכה בבוקר סתיו שוב התעוררתי בלעדייך לעוד יום תפל של אהבה סדוקה לעוד יום תפל של אהבה סדוקה בכל ענן ציירתי את פנייך ואת עינייך כחול של גחלים אולי אותו ירח קר מביט עכשיו אליי כוכב נופל שמיים נעולים בשביל החלומות שמעתי צעדייך עלי הסתיו נושרים ניסים לתך ארוכה בבוקר סתיו שוב התעוררתי בלעדייך לעוד יום תפל של אהבה סדוקה לעוד יום תפל של אהבה